שלום לכם. אנחנו נמצאים בדאבוס בשוויץ. אנחנו סיכמנו שבוע של עבודה אינטנסיבית, פגישות למיניהם, עבודה עם תקשורת, עבודה של מנכ"לים מול עיתונאים. זה השבוע בעצם הכי מרוכז שבו אישים, מנכ"לים, כל מיני מנהלים בחברות גדולות באים לכאן. חוץ מהפגישות שהם עושים בינם לבין המקבילה שלהם בחברות אחרות, לחפש כל מיני הזדמנויות עסקיות, מאוד חשוב להם להכניס כמה שיותר פגישות עם עיתונאים. מגיעים לפה עיתונאים מכל העולם, עיתונאים מהטלוויזיה, עיתונאים מדיגיטל, ונפגשים איתם, מדברים איתם על מה הם חוזים לשנה שתבוא. העבודה שלי כאן הייתה בהחלט גם להפגיש בין העיתונאים האלה לבין המנהלים למיניהם, גם לוודא שהפגישות האלה נהיות אפקטיביות, שמדברים על הדברים הנכונים. הרבה חדשות יצאו מכאן, הרבה חדשות יצאו מארצות הברית, מהעולם, בכל הנוגע לנשיאות של טראמפ, ויש צורך להגיב עליהם. גם אם המנהל עצמו, זה לא קשור אליו מה שקורה עם המדיניות של טראמפ, הוא רוצה להראות שיש לו זווית חשובה ובעלת ערך, וזה בדיוק העבודה של אנשי תקשורת ויועצי תקשורת כאן באירועים דומים לכך. כל זה בשביל לומר שעוד, להזכיר לכם עוד מספר חודשים, אנחנו נפגשים בהרצליה ובירושלים לסדנה בת יומיים של ייעוץ תקשורת בחו"ל, ואני מקווה לראות אתכם. תודה רבה.